רחלי, אני ראיתי פה, יכול להיות שראיתי פה מחבלים נוסעים באופנוע, חמאסניקים. מה ראית? הם 16, עוברים פה על הגדר ליד הקיבוץ, חמאסניקים. נראה לך, מה אתה עושה צחוק? אני נשבע לך. כן, ההקלטות האלו משקפות מציאות בלתי נתפסת שכאילו נלקחו מסרט מלחמה, כשכל תושב בקיבוץ מנסה להבין אם מה שהוא רואה זה אכן אמיתי. אריק, גל אומר שהוא ראה פה שני חבר'ה על אופנוע מחוץ לבארי, בינינו לבין הגדר, עם סרט על הראש ועם 16, הוא אומר חמאסניקים, נשמע לי לא הגיוני. הגיוני. לא הבנו את גודל האירוע בכלל, היו פה המון קסאמים ופיצוצים, אבל אמרנו, בסדר, עוד אירוע, אולי יותר גדול, אבל אנחנו מתורגלים באירועים כאלה. רחלי, תקפיצי כיתת כוננות. רגע, אריק, לאן הגיעו? אמרנו תקפיצי כיתת כוננות. לאן להגיע, אריק? תקפיצי אותם. נו? שנייה. יואו. תקפיצי כיתת, כן, זה פעולת הסחה מה שהם עשו לנו. מה, הם חדרו? כן. טוב, אז אני אומרת לכולם להיכנס לתוך מרחבים מוגנים עכשיו. ולהקפיץ כולם לתוך מרחבים מוגנים, תקפיצי לי כיתת כוננות לנשקייה. השיחה הזו בין אריק רבש"ץ קיבוץ בארי לאחותו רחלי, יושבת ראש צוות החירום היישובי, מספקת הצצה לאותן דקות הרות גורל שבהן המציאות התהפכה לחלוטין. כולם נהרגים. כולם מתקשרים אליי ומבקשים שאני אשלח כוחות לעזור להם. אין לי.